שמח. תראו, אני חשבתי שנלמוד איתכם משהו, עמוד אחד בספר נר מצווה של המהר"ל מפראג, שהוא מקדש נר חנוכה. זה האמת היא שהספר בכלל, זה באופן תמציתי דומה לספר נצח ישראל. אבל יש פה התמקדות מיוחדת בנושא של המלחמה של החשמונאים ויוון מול ישראל. ורציתי קצת להבהיר את זה לפי ידיעות חיצוניות שיש לנו גם לנושא הזה. אז יש פה, הוא מביא כאן, זה בעמוד כ"א במהדורה הקלאסית. יש דיון לגבי נר חנוכה, מצווה להניחו מבחוץ, וכל המחלוקת בתיאל ובית שמאי, מה שהתחלנו היום ללמוד בבית כנסת. וכאן המהר"ל שואל את קושיית הבית יוסף, המפורסמת. ואם תאמר, כיוון שיבוא להדליק יום אחד, אם כן אין נס רק שבעה ימים. ואין לומר, עכשיו, הוא דוחה את אחד התירוצים שרגילים לומר, ואין לומר, זאת אומרת, המהר"ל כאן הולך לדחות את אחד התירוצים שרגילים לתת לקושיית הבית יוסף. אגב, מישהו עשה ספר עם 170 ומשהו תשובות לשאלה של הבית יוסף. זה כן חידש הרבה מאוד, זו הייתה קושייה שהיה בה כדי לקבל תשובה אחת, ונעשה בקושייה נס, ונמצאו המון תשובות. ואין לומר שהיו מחלקים שמן הפח לשמונה ימים. כלומר, יש כאלה שגדלו, שמו שמינית. מה שמו שמינית? תשים עשירית, תשים, נגיד אם היו עשים עשירית, אז הנס היה 10 ימים. זה מוזר. וזה אינו, וכיוון דכתיב יערוך אותו אהרון מערב עד בוקר, צריך לתת שמן שיהיה דולק כל הלילה. וטוב שיעשו מצווה אחת כתקנה להדליק יום אחד, ואף אם לא יהיה להם להדליק אחר כך, יותר טוב משלא יקיימו אף יום אחד. זאת אומרת, לא יכול להיות שהם מלכתחילה הדליקו את המנורה באופן ש... זה לא כמצוותה. מצוותה שצריך לשים למלא שמן. ואם הם שמים רק שמינית, אז לא קיימו את המצווה כראוי. נכון? לא נתנו על זה טעם ששמונה ימים זה פרק הזמן שצריך בשביל לייצר שמן טהור. זה נכון, זה נכון. שמונה ימים, אבל זה לא נס. לייצר שמן טהור זה לא נס. לא, לכן חילקו למה הוא פסל את התשובה הזאת. אבל למה זה לא... יכול להיות. אבל אז הוא אומר, אבל אם אתה עושה את זה, יוצא שלא קיימת את המצווה אפילו יום אחד. כי הדלקת הנר כמצוותה, זה צריך שהילוג שמן מלא, שידלוג כל הלילה. בסדר? הבנת את התשובה שלי? טוב. אבל לקשיא, כי נתנו הכל במנורה, באמת שמו את כל השמן, וכל יום ויום נדלק שמינית מן השמן. כלומר, זה בער לאט. אז זאת אומרת שהם התכוונו לעשות מצווה ליום אחד, כי כבר ביום הראשון היה נס שבא רק שמינית מן השמן. והיה נס בכל יום ויום, ולא קשה מיני. עכשיו הוא אומר, כנגד ימים הנכנסים, זה הדעה של בית שמאי, פירוש, כשהולך אחר הימים הנכנסים, כי הראשון הוא התחלה אל הכל. לכך הוא יותר במעלה, וכאילו בכוחו שאר הימים שמחריו. ולפיכך יש להדליק שמונה כנגד ימים הנכנסים, לכן פרי החג היו מתמעטים, כי יום הראשון בין ימי החג הוא יותר עליון, ולכך הוא יום טוב והוא קדוש. זאת אומרת, היום הראשון של סוכות הוא קדוש, אחר כך יש לך יום חול. למה? כי עיקר הכוח נמצא בהתחלה. זה מתאים לבית שמאי באופן כללי, שבית שמאי כל עניינם זה לראות את הדברים כפי שהם בכוח, לא כפי שהם בפועל. אבל... יום האחרון, אף שהוא גם כן יום טוב, הוא רגל בפני עצמו. הוא חף ביום הראשון, מכירים קרים יותר מן הימים האחרונים. ולמד לאמר כנגד ימים היוצאים, כי מתחילים בקטן ומסיים בגדול, שמעלים בקודש ומורידים, כי הקדושה היא מעלה עליונה, ואין מגיע אל מדרגה הזאת העליונה מתחילה. רק כי עולה אליה מדרגה אחר מדרגה עד האחרון. כלומר, זה מאוד קשה להגיע לקדושה עליונה, ולכן, בהגדרה, אם אתה מדבר מצד האדם, מצד הארציות, שזה דרכם של בית הלל, אז אתה הולך ממטה למעלה, לכן בהתחלה הדלקה של יום אחד, של נר אחד, ואחר כך של שמונה. מצד כי האדם מתעלה באחרונה עם קדושה יותר, ולפיכך האדם אשר הוא מקבל הנס תחילה, הוא מעט.
והוא יותר מתעלה ויותר מוסיף ביום האחרון מן הראשון. זה הדבר הראשון. בסדר, אז למדנו שיש קדושה מיוחדת שהיא לא רגילה ביום הזה, וצריך לעלות אליה. עכשיו, מה זה הקדושה של, שמתגלה שמה ביום השמיני? דבר שצריך לברך. טוב, אני בינתיים אשאיר את זה בטוח. אחר כך הוא מביא את הברייתא במסכת שבת, מהי חנוכה, שכשנכנסו יוונים להיכל, טימאו כל שמנים שבהיכל. לכאורה אפשר להגיד טימאו כל שמנים. מה זה משנה השמנים שבהיכל, אם זה שמנים במקום אחר, מה זה משנה? אז הוא אומר, כי כוונת היוונים, הוא אומר כך, יש בכלל גם שאלה, אם תאמר, וכי בשביל שנעשה להם נס בהדלקה, שלא תהיה בטלה ההדלקה, היו קובעים חנוכה. כי מה שחייב להודות ולהלל זהו כאשר נעשה לא נס, בשביל הצלתו, ולא בשביל שנעשה לו נס לעשות המצווה. כי אין המצווה הנאה אל האדם. כן, נגיד, מישהו קורא לו נס, אני לא צריך לברך על זה. רק אם יש לי הנאה מן הנס. במקרה הזה, למי נעשה הנס של השמן? מי הרוויח מן הנס הזה? כהנים. לא? הקדוש ברוך הוא הרוויח. הקדוש ברוך הוא הרוויח. הוא הרוויח שהמנורה שלו, מה? לידות לכל ישראל, אז כל ישראל הרוויחו שעבר. כן, אבל כל העבודה היא צורך גבוה. זאת אומרת שלי אישית אין הנאה, נכון? אין לי הנאה גשמית או כלשהי מהדלקת הנר במקדש. למה שאני יודע? שהקדוש ברוך הוא יודע, אבל אני, למה אני צריך להודות? נכון? כמו שגם מצאנו לגבי המלאכים שרצו לומר שירה כשישראל עברו את ים סוף, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם לא צריכים לומר. למה? אתם לא אלה שניצלים. הקדוש ברוך הוא מציל את ישראל, אז ישראל יאמרו שירה, אתם לא צריכים לומר שירה. כלומר, מי שלא מעורב במה שנעשה, הוא לא צריך לומר הלל, הוא לא צריך לומר שירה. ולפי הדברים, אז לכן הוא אומר, לא מובן, למה זה שנעשה נס כדי שנוכל לקיים מצווה, על זה צריך להודות. מצווה זה לב, מצוות לב להנות. ולפי הדברים אשר ביארנו למעלה, כי כוונת היוונים לבטל התורה והקדושה של ישראל, כי המצווה לנו היא המעלה השכלית האלוהית, ובוודאי ביטול התורה וביטול ישראל. וכל העולם היה בטל. ולפיכך נעשה להם הנס במצוות ההדלקה, שהיא מצווה אחת ממצוות התורה, שבו היוונים לבטל התורה ומצוותיה. כלומר, זה לא שאתה שמח שפתאום יש מצווה שאתה יכול לקיים, אלא זה לעומת היוונים. לעומת כוונתם של היוונים שרצו לבטל אותנו מתורה, ואז היה מבטל את המעלה המיוחדת של ישראל, ועל זה אנחנו מודים. ומצווה זאת גם כן היא בבית המקדש, אשר כל כוונת היוונים הייתה לבטל התורה השכלית והקדושה מישראל, ועיקר הקדושה היא בית המקדש. ולפיכך קבעו הדלקת הנרות, זכר לנס שנעשה להם במצוות ההדלקה. כלומר, המקדש מציין גם את המיוחד לישראל. ועוד יש לומר, עכשיו, זה לגבי ההודעה על זה שהיה נס בחשב. עכשיו המהר"ל אומר, כל מה שאמרתי לך זה נכון, אבל זה לא העיקר. מה העיקר? ועוד יש לומר, שעיקר מה שקבעו ימי החנוכה, בשביל שהיו מנצחים את היוונים. זה פשוט, לא בגלל נס בחשמת, רק שלא, אז למה היה בכלל נס בחשמת? למה צריך את זה? אומר, רק שלא היה נראה שהיה כאן ניצחון הזה על ידי נס, שעשה זה השם יתברך, ולא היה זה מכוחם וגבורתם, ולפיכך נעשה הנס על ידי נרות המנורה שידעו שהכל היה בנס מן השם יתברך, וכך המלחמה. שהיו מנצחים ישראל היה מן השם יתברך. זאת אומרת, אומר המהר"ל, יכול להיות, אתה מנצח, אתה לא יודע אם הקדוש ברוך הוא עזר או לא עזר, אז לכן נעשה נס פר השמן, כדי שהקדוש ברוך הוא יגיד, תדעו לכם, כל מה שקרה לכם אני עזר. ודווקא נס זה נעשה, כי עיקר רשעת היוונים תיפו את ההיכל, וכמו שאמרו בכל מקום, אבני מזבח שפצו אנשי יוון, וכן בכמה מקומות, והשם יתברך ראה רשעתם שטימאו היכל שלו, וגם כן גזרו שמד לבטל התורה ומצוותיה, ונתן כוח ביד חשמונאי, שהם כהנים, עובדי השם בהיכלו. ואילו ניצחום דווקא, ולא אחרים, כאשר ניצחום תיארו את המקדש. זאת אומרת,
מי עושה את הנס? מי שהחילול נוגע לו. זה נוגע במיוחד לכהנים, לכן דווקא כהנים הם אלה שזוכים לנס הזה, וכאשר לא היה להם שמן, נעשה להם נס, שיוכלו להתאר ולחנך הבית. ולכך נקרא חנוכה, שהיו מחנכים את המקדש אחר שטימו אותו בנירה. והשם יתברך רצה בעבודת ישראל, לכך נעשה הנס בנרות, כי היוונים היו מטמאים את ההיכל. עכשיו, מה זה ההיכל? ההיכל זה החלק שבין החצר לבין קודש הקודשים. זה משהו באמצע. שכך כוח יוון מיוחד להתגבר על ההיכל יותר מכל האומות. מעניין. יוון יכול לגבור על ההיכל יותר מכל האומות. אתם רוצים הוכחה? הנה, סימן לדבר. היכל עולה למספר 65, ויוון עולה 66. זה הוכחה, לא? כלומר, יוון 66 זה 65 ועוד אחד. זאת אומרת, זה סימן לדבר. להורות כי יש למלכות יוון כוח גובר על ההיכל, ובזה מתמקים את ההיכל. כי מצד ההיכל בלבד גובר עליו כוח יוון. עכשיו אני רוצה להגיד מה זה יוון שגובר על ההיכל. זה מה שהייתי רוצה לדבר איתכם. מה? ביטול השורת השכינה שהייתה בהיכל. לא היה עדות. אבל מפה יש להם כוח? כי בכל גברו לזמן מסוים. אתה אומר בגלל שלא הייתה נבואה, באותם היה. כלומר, אם הייתה שכינה, הייתה נבואה, לא היו יכולים להיכנס. אבל כיוון שהשכינה לא שרתה, ובית שני הרי לא שרתה שכינה, אז הוא אומר, בגלל זה יש להם כוח. השם, מה זה הכוח? מה זה עושה? מה זה התומעה היוונית שגוברת על האחד? לא, זה לא קצת בירור. זה לא קשור לזה שבצלנו, לנתק את הלשון, כן, יש מרגישים שיש פה קשת קשר לפילוסופיה, כן. השאלה היא, מה בפילוסופיה היוונית כל כך מנוגד לקדושה, אבל זה לא רק מנוגד. לפי מה שהוא אומר, זה גובר, יותר חזק. יש משהו בפילוסופיה היוונית שיותר חזק מן האחד. הוא מסביר בהמשך, אבל לא יותר חזק מקודש הקודשים. ולכן היה חותם של כהן גדול. כהן גדול, הוא נכנס לפני ולפנים, אז הוא גובר על האחד, והוא מביא שכהן בגימטריה 75. יוון זה רק 66. ברור שכהן גובר, כי הוא 75. כן, אז סלבים, מה בכהן הגדול? הגדול בכלל. כן, הגדול, אם אתה מוסיף את הגימטריה של גדול, אז בכלל אין מה לדבר. אבל רק אפילו כהן. כן? אז זאת אומרת, יש פה רמז שיש תוכן יווני שיכול להיכנס אל ההיכל, והוא לא מצליח להיכנס אל הכהן הגדול. אז צריך לראות איפה ההבדל, איפה הגבול. זה מה שמעניין אותי. במיוחד שאנחנו רואים שבימי הביניים, במידה רבה, יוון גברה על הפילוסופיה היהודית. כן? כלומר, היה פיתוי גדול, גם של חכמי ישראל, שהפילוסופיה היוונית דיברה אליהם מאוד. כן? איך אומר רבי חיזאי פרסקס, בהקדמתו לספר אור השם, והרב הגדול, רבי משה בן רבי מימון, ראה את מופתי היווני, פיתוהו ויפת. כן? הוא התפתה אל המופתים של אריסטו. הוא אומר, ואני כותב את הספר הזה כדי לבטל דברי היווני שהחשיך את עיניהם של ישראל בזמן הזה. כלומר, אם אנחנו נלך לפי רבי חיזאי פרסקס, אפילו על הרמב״ם יש לו טען, כן? אז טוב, אחר כך יש לנו עבודה אחרת, לתרץ את הרמב״ם. אבל קודם כל לראות שיש איזושהי התגברות, וזה אני חושב שזה משהו מתכוון גם, שיש התגברות של יוון על ההיכל, למרות שההיכל הוא מקום קדוש. אני חושב שצריך לגשת לזה דרך שאלה אחת. יש שאלה, מה זה הנפש? מה זה הנפש? הרי בנפש יש טומאה, יש טהרה. שאלה, מה זה הנפש? ולמה זה חשוב לדעת מה זה הנפש? ויש, אנחנו גם מדברים על אמונה חשובה ביהדות, הישארות הנפש. כלומר, כאשר מתים, הנפש לא מתה. והשאלה היא, זה יכול להיות.
הרי הנפש שלנו קשורה לגוף, אנחנו אוכלים, ישנים, וזה מה שמחיה אותנו. ברגע שהפונקציות, הביולוגיות האלה נעלמות, אז לכאורה אין כוח יותר לנפש. כמו שגם אצל החתולים. חתול שנדרס, אין לו חלק לעולם הבא, לפחות לפי רוב הדעות. נכון? יש עליה, כלומר, חתולים, אין להם חיי עולם הבא, אילו האדם כן. נכון? מה ההבדל בינינו לבין החתול? האם יש משהו בנפש שלנו שעושה אותנו נצחיים? זה השאלה. עכשיו, לומר לכם את האמת, בשאלה הזאת עסקו פילוסופי יוון בעצמה. והיו אצל הפילוסופים היוונים שתי שיטות. יש כאלה שאמרו, הנפש היא הכנה. כלומר, יש בתוך הנפש הטבעית, הכנה, הכוונה פוטנציאל, לקלוט את המושכלות. איזה מובן מה שאני אומר? יש הכנה לקבל את המושכלות. ומי שזוכה, הוא משכיל את המושכלות, הוא מתאחד עם השכל הפועל, עם הנצח וכו'. ואז הוא הופך להיות נצחי בעצם ההשכלה שלו. לכן גם כשהוא מת, הוא ממשיך דרכו. אבל אם הוא לא יסכים, אז בעצם הוא חתול. וכשהוא מת, הוא מת. בסדר? השיטה הזאת היא השיטה של הפילוסוף אלכסנדר מאפרודיסיה. הלו, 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 מה, הרב בן שושן, אני אתן שיעור, מה, באמת, טוב. השיטה הזאת היא השיטה של הפילוסוף אלכסנדר מאפרודיסיה. מתי הוא חי? לפני או אחרי סוקרטס ישר? לא, אחרי סוקרטס זה בטוח. הוא חי הרבה יותר מאוחר, הוא חי בזמן התנאים. כן, בזמן התנאים, הוא בן דורו של רבי שמעון בר יוחאי. וזה מאוד מעניין, אנחנו גם נבין למה. לעומת זה, היה פילוסוף אחר, בשם תמיסטיוס, גם הוא מתקופת התנאים. והוא אמר שהנפש זה ניצוץ אלוהי. זה משהו אלוהי. ולכן, גם אם האדם לא משכיל, לא מתי בדרכה, הניצוץ הזה ימשיך את הקיום שלו. בסדר? עכשיו, זה נפקא מינה עצומה. עכשיו, הרמב״ם, נקט בשיטתו של אלכסנדר מאפרודיסיה, שהנפש היא רק הכנה למושכלות, ואם הוא קונה את המושכלות, קונה את הנצחיות, ואם לא, אז לא. והרמב"ן והמקובלים בכלל קיבלו את שיטת תמיסיוס, שהנפש היא אצולה מקודש, היא באה מן העליונים, ולכן בכל מקרה יש חלק לעולם הבא. בסדר? אין לניצוץ הזה או לרעיון הזה התגשמות. לא, זה לא גשמות. זה ודאי לא גשמות, אין חזרה. נשארות הנפש, לפי הדעה הראשונה, אין איזה גלגול, אין איזה הופעה, כי זה הזדמנות להתייחס לדבר שהוא כן נצחי. כן, וזה הופך אותי לנצחי. לא שאני אבוא בעוד 200 שנה דרך הקשר הזה, הקשר הזה מחבר אותי למשהו שהוא מצחי שהיה גם לפניי וגם... נכון, טוב, זה קושיית המהר"ל על זה. המהר"ל בנצח ישראל אומר, לפי זה אין הישארות הנפש באמת. כאילו שתאמר שהאדם ממשיך את קיומו בגלל שנשאר הבית שלו. הבית שלו זה לא הוא, המושכלות זה לא הוא. זה קושיה של המהר"ל. אבל כנראה שזה לא יטריד כל כך את הרמב״ם. כתבתי על זה, אגב, באחד הנספחים בספר שמונה פרקים. יש לי שיעורים על שמונה פרקים לרמב״ם. הוצאת אורים, אפשר להשיג אצל המזכיר. אפשר לטייב 050-555-6775. אבל יש באמת מחלוקת בדבר הזה. יש, לפי אלכסנדר מאפרודיסיה, יוצא שהישארות הנפש זה רק פוטנציאל, שיש מי שמממש, מי שלא מממש, תמיסיוס אומר, זה נצחי תמיד. איך הרמב״ם יפרש את חטא המתים לאלה שלא השכילו להתאבק במושכלות? זה באמת שאלה. אז מה יעשו אלה שלא זכו? אז זה כבר שיטה שלמה ברמב״ם, שעל ידי שהאדם דבק בחכמים,
אז זה כאילו נפשו מתאחדת עם נפשה. זה מה שגרם לאחד מהרבנים בדור הזה לומר שהרמב״ם הוא מייסד שיטת החסידות. כי נפש אחת גולת את הכל. זה שאלה אם באמת הרמב״ם אמר את זה. עכשיו, אני חושב שזה בדיוק ההפרש בין שתי השיטות האלה, זה ההפרש בין ההיכל לקודש הקודשים. ההיכל זה השיטה של אלכסנדר באפרודיסיה, שהוא רואה, זה, יש טהרה באדם, אבל אפשר גם לטמא את הטהרה הזאת. האדם הוא לא שייך אל הקודש באופן מובהק. הוא יכול להשתדל, הוא יכול להתחבר, אבל אם הוא לא יתחבר, אז לא יהיה. זה השיטה הראשונה. ולזה יש ליוון מה לומר בנושא הזה, ולכן יוון גוברת על האחד. אבל הכהן הגדול מייצג את הנפש האצולה מקודש, הנפש העליונה, שהיא לא תלויה במאורעות של העולם התחתון. ולכן היא נצחית מטבעה. זה מורה מה שאני אומר. עכשיו, הרב קוק, בספר עולת ראייה, הוא התבונן בשתי שיטות האלה, במשנה, בביאור המשנה של כל ישראל שהם חלק העולם הבא, והוא אומר שבעצם יש שני סוגי נפשות. יש נפשות כמו שאלכסנדר מתאר אותה, יש נפשות כמו שדימיסטיוס מתאר אותה. וזה ההבדל העיקרי, אומר, בין נשמות ישראל לנשמות הגויים. שאצל הגויים אכן זה כך, שהנשמה יש לה פוטנציאל של נצחיות, אבל צריכה להשתדל כדי לבנות את הנצחיות הזאת, ואילו בישראל הנצחיות מובטחת. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. יוצא שמה יותר כדאי להיות, יהודי או גוי? יהודי. או הגוי. כן. למה? אם אתה רוצה להיות נצחי, אין בעיה. גוי, דבר. גוי רוצה להיות נצחי. פשוט מאוד. יתנהג על פי החוכמה, על פי היושר, יקיים שבע מצוות בני נוער. יש לו חלק לעולם הבא. בזכות, לא בחסד. בזכות, לא בחסד. הוא לא רוצה, והרשען, כי העשן תכלה, בסדר, חי את חיי העולם הזה, אין לו המשך. Fair enough. לעומת זה, אצל היהודים, יהיה כל ישראל שהם חלק העולם הבא, לא נעזוב אותך. לא נעזוב אותך עד שתהיה ראוי. כי זה שיש לך ניצוץ עליון, בסדר, אבל אתה צריך עכשיו לעבוד קשה. אתה, אז יהיה חלק גלגולים, גהינן, ייסורים, עד ש... מה? אז לגבי הגויים, זאת אומרת שאין גיהנום ואין כל הדברים האלה. והגמרא שמדברת על בלעם ועל... אז הוא, אז לכן הרב קוק שמה לא מדבר באופן חתוך, שזה אצל היהודים זה כך, אצל הגויים זה כך. אלא הוא אומר, זה ההבדל העיקרי. זאת אומרת, יש בחינה כזאת גם פה וגם שם, ברור. אבל לפי הרב קוק, בעצם זה שני סוגי גורל. יש אדם שיש לו גורל מאוד קשה, כי הוא צריך להשתדל מאוד, וגם זה, מי שאומר שיש פוטנציאל, זה לא, לא לכל אחד יש פוטנציאל. אז זה אומר שיש משהו פחות. אבל זה אומר שצריך להיות יהודי זה קשה. אתה לא יכול לצאת מהמשחק. עכשיו, נשאלת השאלה, מה גרם לי להיוולד כזה או להיוולד כזה? זו שאלה גדולה, לא? אומר הרב קוק, פשוט בחרתי בזה עוד לפני שנאצלתי. זה גמרא מפורשת, האמת במסכת ראש השנה, שכל מעשי בראשית לדעתן נבראו, אומר רש"י, שאל אותם אם רוצים להיברד, ואמרו הן. זאת אומרת שאני בחרתי אם להיות יהודי או גוי, ואז יוצא שרוב העולם בחר להיות גוי. כנראה עשו את השיקול של הכדאיות, שזה יותר כדאי להיות יהודי מאשר גוי. יש לי גוי מאשר יהודי, אבל נשאלת השאלה, אז למה היהודים בחרו להיות יהודים? והתשובה היא כי הם אידיאליסטים. זה מה שאנחנו בעלם, לא לנו, השם לא לנו, כי לשמחת אין כבוד. למה יאמרו הגויים מה שאני יודע? כלומר, אנחנו סובלים הרבה סבל, אבל זה בגלל שאנחנו אידיאליסטים. אידיאליסט זה אידי. נכון, אידי, אידיאליסט. אידיש אליסט. כן, עכשיו נשאלת השאלה, מה? אבל רוב היהודים הרי לא מקיימים זאת. זה נכון, אבל רוב היהודים סובלים. זאת אומרת, זה... למה שהנשמה של בן אדם שלא רוצה לקיים מצוות, למה שלא תבחר מראש להיות גוי מאשר... למה שהוא לא רוצה לקיים מצוות? זאת אומרת, לא, זה לא מה שהוא בחר. הוא בחר בזהות שלו, לא במעשים שלו. מה אני עושה עם הזהות שלי, אחר כך זה בעיה שלי.
אבל צריך גם לזכור שרוב היהודים חיים כיהודים מבחינה זו שהם נרדפים. כן, זה מה שאומרים למתגייר, אדם שמתגייר. אז הקושייה הראשונה שמגשים לו, אתה יודע איזה, איך העם הזה סובב? זה ברוך אתה נכנס. מה? כן, זה ישראל דרבויים וזקופים בדור הזה. כן? לא, זה בעולם הזה. אז הוא אומר, אני רוצה. אז אומרים לו, אתה יודע, אבל יש גם מצוות. אתה מעוניין? כלומר, זה דבר השני שאומרים לו. אז הוא אומר, כן, אני גם רוצה. אז הרבנים אומרים, טוב, מה לעשות איתו, בואו אנחנו נוסעו למים. אם הוא יוצא, אני רוצה. כן? אז אני רוצה לציין דבר מעניין. יש בספר הזוהר, בזוהר חדש, יש שיחה של איזה ינוקה, איזה ילד. ילד שאומר דברים נפלאים. זה הילד. זה ינוקה. טוב, אז יש שם בספר זוהר חדש, מספרים לנו על איזה ילד שאומר דברי תורה עמוקים מאוד על סוד הנפש. ומה הוא מסביר? הוא מסביר שהנפש היא הכנה לקלוט את המושכלות לזכות הנצחיות. מזכיר לכם משהו? מה? כמו שאלה ראשונה. כן. ואז החכמים שמה ששומעים אותו מאוד מתפעלים ואומרים לו, מאיפה אתה יודע את הדברים האלה? הוא אומר, אני קיבלתי את זה מרבי. ומי הוא רבך? רבי אלכסנדראי. כך כתוב. ואז שואלים אותו, ולך איך קוראים? הוא אומר, אהבה. אפרודיסיה. זאת אומרת, השיטה של אלכסנדר ואפרודיסיה מופיעה גם בזוהר. זאת אומרת, זה לא שיטה פסולה. זה אפילו מוזכר, נרמז מה השם של הבן אדם שמוסר את הדעה הזאת. כן. אבל זה נמצא רק באחד. בקודש הקודשים יש שיטה יותר פנימית, שהיא השיטה של הכהן הגדול, שהוא אומר כאן שבעצם הכהן הוא במספר ה-ה, והוא נכנס בנסתר ובנגלה של האחד, ולפיכך היה פח קטן שהיה מונח בעצמי של כהן גדול, והוא היה בולדיק אלא יום אחד, ונעשה נס הדיבור שמונה יום. במילים אחרות, אתם יודעים שאצל בפילוסופיה בכלל, במשך שנים רבות, כמעט 2000 שנה, חיפשו דרך לקבוע האם יש אמת אפריורית. מה זה אמת אפריורית? דברים שהם אמיתיים מצד עצמם. ולא הצליחו. נכון? זה הסתיים לפני 200 שנה, כשקאנט אמר שכל ההכרות הן סובייקטיביות, ובעצם אין לנו ידיעה אובייקטיבית של שום דבר. וזה בגלל שבעצם זאת הודעה של הנציג האחרון של הפילוסופיה היוונית, שהוא לא מצליח לגבור על יותר מהאחד. אבל למעלה מן האחד יש קודש הקודשים, וזה מיוחד בתורת ישראל. לכן היה צריך לחכות עד שהפילוסופיה המערבית תסתיים, והיא הסתיימה לפני 200 שנה, אם זה באמת. אין פילוסופיה, יש פילוסופיה אחריקה. מה? יש פילוסופיה. ודאי שיש פילוסופיה אחריקה, היא כולה אקסיסטנציאליסטית, היא כולה קיומית. זאת אומרת, היא כבר לא מאמינה באובייקטיביות. היא לא מאמינה את ידיעת האמת. נכון, היא כבר ויתרה על ידיעת האמת. מה? זה תיאור טרגי של החוויה של האדם ביחס לעולם. הוא נמצא בעולם ללא משמעות. עדיף ספקות. באיזשהו מקום זה כן, זה מה שקרה. שהפילוסופיה הפכה יותר ויותר להיות ספרות. וזה הזמן של הופעת אורם של ישראל דרך הציונות שיבת ציון. והציפייה להתחדשות הנבואה. כך שכל המאבק של חנוכה, הוא רק התחיל בחנוכה, אבל זה ממשיך והולך לאורך ההיסטוריה. חג שמח. חג שמח.